לא, אני אומר, אתה לא יכול באמת לדעת כמה זמן עבר. גם אין משמעות לזה, אדם מבחינתך ממשיך באותה מציאות, זה לא מציאות חדשה, אתה יודע אם זה מציאות, אולי עכשיו אנחנו מציאות חדשה, מה אתה יודע מה היה קודם? נכון. סתם לרגע, תעשה אותי במקום אחר, לא, אתה תדע, כן, אתה מבין מה אני מתכוון. רק מה זה זמן, זה רק זיכרון, אתה לא יודע כמה זמן עבר. רק תכניסו לך עכשיו זיכרון עם סיפור. הבנו, הוא חוזר לרצח, איזה זיכרון ילך עכשיו. סתם, את הבנת את העניין? מישהו רוצה שזה לפני שאני ממשיך את מה שהיא, כי רצה להמשיך איתה משהו. סתם, למה לא? לא, אני אסביר לך למה, יש מושג. לא, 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 כי יש בו מושג. מה הכוונה מהאצילות ומטה? כי באנלוגיה, נסביר לך, כי באנלוגיה יש את המאציל ואת הנאצל. המאציל העליון, כאילו אלוהים הוא המאציל, הוא האינסוף, והנשמה היא קיימת בעולם האצילות ומטה. כאילו המאציל האציל ממנו, ההוויה האצילה ממנה את הנפרדות, משהו כזה. אז אתה קיים רק מהאצילות ומטה, אתה לא קיים כישות עצמאית לפני, כי לפני זה אין סוף, אין גבול בינך לבין מה שלא אתה, ואז אתה לא קיים. אתה לא קיים כנפרד. אבל אתה מגיע לאין סוף, לא הבנתי. מה אתה שואל? אתה מגיע לשורש, אתה מגיע בסופו של דבר לשורש, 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 לשורש. מישהי היום שאלה שם בפייסבוק, והנה נענה לה, היא שאלה האם בסוף אתה מגיע לנקודה שאתה רואה את האבא והאימא שלך. כן. התשובה היא שלא. כמובן שאמרתי לה שכן, התשובה היא שלא. אתה פעם, כי אם אתה רואה את האבא והאימא שלך, אתה עדיין לא בשורש. אתה עדיין לא בשורש. אתה רואה את הבנים שלך אולי, אתה רואה את עצמך, אבל לא אתה רואה את האבא של אימא שלך. כשאתה מגיע לשורש, אתה בסוף אומר, או, הנה, כל זה אני. או זה רק אני, או זה תוצאה שלי, אבל לא אבא שלך ואמא שלך, כי זה עדיין אומר שאתה מסתכל לחורה. יש מצב שאתה לא מסתכל על שום דבר, ואחר כך אתה חוזר ואז אתה מבין שאתה מסתכל על עצמך. אבל לא, איזה בנים, איזה מה, אם אתה מגיע באחדות, תמיד שהכל זה אתה, מה זה בנים בכלל? באחדות המוחלטת אין בנים. הכל זה אתה, מה זה בנים? גם לא הכל זה אתה, גם אין הכל. לא, אני אומר כאילו זה... נכון, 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 עשינו, נכון, נכון, כי מהצד השורש, אתה לא יודע איך מסתכלים על זה מלמעלה, יש כל הפרספקטיבות נכונות. לא, כן, אני אומר, כאילו, אם אני זה הכל, אז מה, בנים זה הפרדה. תקשיב, יש מציאות שאתה קיים בה, ואתה במקרה גם אלוהים שמסתכל למטה, וגם אתה שמסתכל למעלה, וגם שבו זמנית, וגם זה אחד, וגם אתם לא קיים כנפרד, ואתם גם כן קיים כנפרד. כל הווריאציות נכונות בו זמנית. כן, אתה הבנת את העניין? יש לך משהו לשאול? לא. אוקיי, כן, כן. אוקיי, אתה רוצה לשאול משהו? כן, לגבי עדיין לא הבנתי. את רוצה שימשיך איתו או לך נסביר? לא, לא. תמשיך עם הרלב. בסדר, בסדר, אוקיי. את היה לך, את אמרנו לגבי הנושא של... שמה אמרת שכבר... אני, כן, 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 היה ככה. את אמרת שכבר הבנת את השאלה הזאת, נכון? אז אני רוצה להסביר משהו. בן אדם שמתחיל את החיפושים שלו, בוא נגיד ניקח, נגיד נושא של סיבה. סתם, הרבה, יש סיבה או אין סיבה למה שקורה לי, בסדר? סתם שאלה בנאלית. בן אדם בסוף מגלה שגם יש סיבה וגם אין סיבה. ואז זה לא מסתדר לו. עכשיו, הנושא הוא כזה, אוקיי? השאלה הסופית, הסופית שהיא השורש של כל השאלות, היא איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין? זו השאלה הסופית. עכשיו, רגע שנייה, עכשיו, השאלה הזאת, אה? גם יש, כאחד. אפילו להגיד, שימו לב שאפילו להגיד שזה יש ואין בו זמנית, זה לא נכון. למה זה לא נכון להגיד בו זמנית? כי אין זמן. כי זה מחוץ לזמן. אתה אומר, הזמן... אם זה מחובר... אתה לא יכול להגיד, הזמן והמחוץ לזמן הם בו זמנית אחד. כן, אבל זה צמצום, אין מה לעשות. אנחנו בשפה שלנו אנחנו קוראים לזה בו זמנית, אבל זה לא בו זמנית, כי זה מחוץ לזמן. כי השפה לא יכולה להיות משהו שלא בזמן. לא, כי אנחנו לא יכולים להגדיר, אנחנו מגדירים, אז רואים את זה באותו זמן כדי להגיד לזה אחד, אבל זה לא באמת בו זמנית, כי זה אפילו מחוץ לזמנים. עכשיו... שזה גם צמצום. כן, עכשיו שנייה, עכשיו, השאלה הזאת של איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין זה אחד, זו שאלה שאנשים נתקלים בה הרבה בדרך, אוקיי? שאתה מתחיל לחפש, אתה הרבה פעמים מגיע למסקנה שזה גם יש וגם אין, על הרבה דברים. זאת אומרת, אני גם מבין שאני רוצה את זה, ואני גם מבין שאני לא רוצה את זה. השאלה הזאת באה לידי ביטוי בכל תחומי החיים. אני גם מבין שאני רוצה לעבור, ואני גם מבין שאני לא רוצה לעבור. אני גם מבין שיש לי עושר, ואני גם מבין שאין לי. אני גם... תמיד מה יש ואין. עכשיו, השאלה האחרונה היא גם השאלה של יש ואין. אבל יש הבדל גדול בין, בין אותה שאלה ברגע האחרון, לאותה שאלה בדרך לרגע האחרון. נסביר לך מה.
עכשיו נגיד, שעכשיו הוא עכשיו שאל אותך שאלה, נכון? הוא שאל אותי שאלה. הוא אמר לי, איך הגעת למסקנה שזה אין, נכון? נגיד שעכשיו תסבירי לו שאין. ונגיד שהוא השתכנע שאין, אוקיי? נגיד שעכשיו עכשיו הוא, את משוכנעת שיש שולחן, ואת יכולה גם להסביר שאין שולחן, בסדר? נגיד, עכשיו. עכשיו נגיד שאפילו תסבירי לו את זה. ונגיד שהוא אפילו הסכים איתך, נגיד, או, הנה, הבנתי אותך, תודה רבה, הסבר לי שיש ואין זה אחד. עכשיו השאלה נשאלת היא, אם את מבינה שיש ואין זה אחד, אז איך יכול להיות שאת לא חווה את מה שאני מדבר עליו, לדוגמה? נכון? אז איפה מה שאני מדבר עליו, לדוגמה, בסדר? מה התשובה לעניין? התשובה היא כזה. את עכשיו יכולה לשכנע אותו שיש ואין זה אחד. אבל אותי לדוגמה, את לא יכולה לשכנע שיש ואין זה אחד. מה הכוונה? הכוונה היא שאני... הכוונה היא שאני, כאילו גם אם אתה צריך לשכנע אותו שיש ואין זה אחד, אני אוכל לתרץ לך עוד מלא תירוצים שיגידו לך שזה רק יש או רק אין, אבל לא אחד. עכשיו, מה שאני אומר זה כזה דבר. בתוכך את רואה שזה יש ואין זה אחד, אבל לא ברור לך ב-100% שיש ואין זה אחד. אני לא אומר שאת לא רואה שיש ואין זה אחד. אני לא רואה שזה אחד עכשיו. עכשיו אני בחוויה... לא, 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 בעיקרון, לא, בעיקרון, בעיקרון. בעיקרון, נגיד שבן אדם אומר, ראיתי שזה אחד, אבל לא חוויתי שום דבר. כי ראית שזה אחד, אבל לא במאה, אבל לא כל כולך ראית שזה אחד. איזה ראיתי, הבנתי? כן. אבל לא כל כולך, כי מספיק שיש בתוכך אפילו תירוץ אפשרי אחד לכך שזה לא אחד, ועוד לא תרצת אותו, ועוד לא שללת אותו, ועוד לא הבנת גם הוא, למה גם הוא מוביל לכך שזה אחד, אז עוד לא ראית באמת שזה אחד. נגיד שנוכיח לו שזה אחד, זה לא עזור לו בכלום, אני הרבה פעמים מוכיח שזה אחד, אבל זה לא עוזר לו, למה? כי בתוכו יש עוד מלא ספקות, רגע, אבל אולי ככה, אבל אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה, כל הזמן יש ספקות. זה לא שכל הספקות שלו, כל המחשבות שלו, כל זה, מבין שזה אחד. לכן, למרות שהוא מבין שזה אחד, אפשר כאילו להוכיח שזה אחד, אבל יש מלא אפשרויות לתרץ שזה לא אחד. או שפעם זה יש ופעם זה אין, או שיש נוצר מהאין, או כל מיני, זה לא חסר תירוצים. כאילו, נגיד ספרי הקבלה, אנחנו... בשפה עצמה, סליחה שלנו. בשפה עצמה, זה... תמיד אתה תמצא את הצד השני. נכון, אתה שונה. אתה שונה מהגדרה. כי המוגדר הוא מגודר. יש לו, נכון, יש לו תמיד שונה ממנו. אז זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. אז איך אנחנו... רגע, שנייה, אני רוצה לסבור פה נקודה, נקודה היא פשוטה. לגבי הקבלה, כן, זה... כן, נגיד לגבי הקבלה. עכשיו, השאלה מה שאנחנו מדברים עליה כרגע, זה נקרא, זה שאלה עתיקה, אבל דנו בה הרבה, בקבלה זה נקרא שאלת הצמצום. כל מה דנו בה בפילוסופיה, הצמצום, איך מיש, איך מאין נוצר יש. ויש ספרים מלאים עם תירוצים לשאלה הזאת. יש מלא תירוצים לשאלה הזאת. כאילו, אנחנו עכשיו אומרים, איך זה יכול להיות זה אחד? לך לספרים ותמצא מלא תירוצים שמסבירים את העניין הזה. עכשיו, כל הדעות שלהם נמצאות בתוך כל אחד ואחד. הפוטנציאל לחשוב כמוהם נמצא בתוך כל אחד ואחד. ועד שהאדם עצמו לא עובר את כל התירוצים האפשריים ומבין למה כולם לא נכונים, עד אז הוא לא באמת מבין שזה אחד. כי בתוכו, אם הוא יתעמק וממש ירצה להבין את זה, הוא יבין שאולי זה לא באמת אחד. אולי זה גם יש וגם אין, והנה יש תירוץ. כאילו אנשים כמונו ישבו, חשבו, ומצאו הרבה תירוצים לכך שזה לא אחד. מלא תירוצים מצאו שלפני הבריאה זה ככה, ועכשיו זה ככה, ומלא תירוצים מפה ומשם, ומלא הסברים איך יכול להיות שיש נוצר מעין. מה שאת שואלת, תסביר איך נוצר הנפרדות? לא. נגיד, תסביר את מהות הנפרדות, דוגמה, לא. אה? לא משנה, רגע, לא, אני רק אמרת השאלה. בסדר, לא משנה, לא, בסדר, בסדר. אני אומר, השאלה הזאת להבין את מהות הנפרדות, יש עליה המון תירוצים ומסבירים. אבל המסר הוא פשוט, עד שהאדם לא חוקר את הנושא הזה לעומקו, ומעלה את כל האפשרויות, האפשרויות לתרץ את זה, ומבין אחד אחד למה זה לא נכון, ולא רק מבין, עכשיו להגיד מבין שזה לא נכון, גם זה לא נכון. כי אם אתה מבין שזה לא נכון, אז אולי זה נכון, ואולי זה מתרץ. לא, אתה צריך להבין למה גם לפי את כל התירוצים אתה נשאר עם שאלה. שאני יכול להיות שזה נכון? לא, להגיד לא יכול להיות שזה נכון, זה גם לא מקובל. צריך להגיד,
כי אם לא יכול להיות, לא, אז אולי זה כן נכון, התירוץ, ואז זה לא אחד. גם לפי ההסבר הזה נשארת שאלה, לפי ההסבר, גם אם מה שההסבר הזה נכון לשאלה, וגם מה שההסבר הזה נכון לשאלה, וגם לפי ההסבר הזה, כי צריך שכל שהוא מקיף את כל האפשרויות, שכל האפשרויות עדיין משאירות שאלה. שאז זה אומר שהשאלה אמיתית, כי אם אתה אומר, לא, הוכחתי שהוא לא נכון, אבל אולי הוא כן נכון. צריך להגיע למצב שכל הווריאציות ישאירו לך שאלה. ורק אז הבנת שזה אחד. ולכן רבי נחמן דיבר הרבה על הנושא של התירוצים, והוא אמר, כל התירוצים האלה אינם כלום למי שמבין קצת. ובכך הוא נתן קרדיט מאוד גדול לספרי הקבלה, כשהוא אמר, אפילו מי שמבין קצת, מבין שהם לא מבינים שום דבר. אפילו אמר, קצת, אם קצת הם מבינים, הם מבינים שהם לא מבינים שום דבר. האם צריך לעבור דרך כל התירוצים? כן, צריך לעבור דרך כל התירוצים. הנה, קיבלת תשובה. הנה, יש רק שתי אפשרות. או שאתה עבר דרך השורש שלהם, ואז עבר בדרכם, או שלא. אם לא, אז לא עברת דרך כולם. יכול להיות שאני יכול רק לפתור תירוץ אחד, להגיע לשורש, ואז אני פותר את כל התירוצים. אני לא צריך ללכת בכל מקומות שביל לשורש. אם אתה עדיין שואל, זה אומר שאתה עושה הפרדה בין השורש לבין התירוצים. אז אתה צריך לעבור דרך התירוצים. אתה חייב לעבור דרך התירוצים. לא אגיד. זה נכון שבפועל, כשאתה תתעמק בשורש של תירוץ אחד, כבר תבין למה גם השאר לא נכונים. זה יפול לך 100 בצורות. זה נכון. אבל אם אתה עדיין שואל אותי, זאת אומרת שאתה עדיין חושב, תקשיב, יש פה שורש, יש תירוצים, יש שניים שונים. אולי אז אתה חייב לבוא גם דרכם. אתה חייב לבוא דרך כל האפשרויות. עכשיו בוא נגיד נלך לבית משוגעים, ניקח את כל המשוגעים האפשריים, ואת כל צורות המחשבה שלהם, אתה גם חייב לבוא דרכם, לבדוק אולי זה הנכון. אולי דווקא הוא שאמר כך, אולי הוא הצודק, אולי הוא הצודק, עבור את כל האפשרויות. ורק אז שתעבור את כל האפשרויות, ובכל האפשרויות תראה שיש ואין זה אחד, רק אז תבין שזה אחד. אפילו אם יש איזה משוגע אחד שאתה לא תתעמק במחשבה שלו, לשאול אולי מה שהוא אמר זה נכון, אז אתה עדיין לא יכול להיות בטוח שזה נכון, בתוכך. רגע, אבל אולי דווקא המשוגע הוא שאמר, הוא צודק. הבנו? כן? שאלה? אמירה? טוב, אוקיי. אתה מה אתה אומר? אתה נעלם את הדומיה. לא, אני זה... בנושא הזה, לפני שאנחנו עוברים הלאה, כן. בנושא הזה, פשוט זה מרתק להקשיב ולשים לב, אבל אני יותר ויותר מגיע למסקנה שאם אני לא אשב על התחת ויעשה את זה בעצמי, אני יכול לשמוע את זה עוד 20 פעמים, ולא יקרה כלום. זה נכון, אבל... אני אסביר לך למה, כי בסוף אתה צריך להרגיש את זה. אני בסך הכל עוזר לך... אני, נכון? אני בסך הכל עוזר לך באיך לחפש. אני אומר לך, תקשיב, כל דבר תנסה לשקר ולהגיד שהוא לא נכון. אני כאילו כבר חוסך לך, כמו שתסתבך למה אני לא מרגיש שלמות בלב, אני אומר לך, תקשיב, כי בתוך אחד אתה יכול לשקר ולהגיד שזה לא נכון. כאילו כבר חסכתי לך להבין למה אתה לא מבין. כאילו כבר מקדם אותך, שאלת, כי כמה זמן לקח לי להבין, להגיע למצב, כי בהתחלה שמחפשים את האמת, מחפשים את האמת עם שכל. אבל אז זה לא מספיק יציב. ואז אתה מגיע לדרגה, אתה מתחיל לחפש את האמת, אומר גם בלי שכל, בוא ננסה על הפרינציפ להגיד שזה לא נכון. זה גם חלק מחיפוש אמת, כי אולי השכל לא צודק. תבין? אז אני כבר אומר לך מראש, כבר את הדרך. קח כל דבר, תנסה לשאול נכון או נכון, אמת שקר, וכמובן שלא תצליח להכרז בשום דבר, זה לא סוד, לא צריך להסתיר את זה, אבל כי אתה, מה אתה יכול להגיד שאתה לא יכול להגיד שהוא לא נכון? אפילו תיאורטית. כל דבר שאתה חושב, אתה יכול לחשוב אחרת. זה בדיוק כמו שעשיתי. עצם זה שאתה יכול לחשוב על משהו אחר, אפילו רק לשקר, עצם זה שאתה יכול להסיח את דעתך ממנו, אז הוא לא מוחלט. יש שולחן, כן, יש כיסא. עצם יש שאתה יכול לחשוב על הכיסא ולא לחשוב יותר על השולחן, זה אומר שקיומו של השולחן הוא לא מחויב המציאות. כי איכשהו הוא נדחף לפה, אבל אולי אני אחשוב רק על השולחן. כאילו, כי אני יכול לחשוב רק על הכיסא, ואז בכלל לא יהיה כאן שולחן. Okay? אז זה לא סוד ששום דבר לא תוכל לאחז בו. שום דבר זה שום דבר. הדבר היחיד שתוכל, זה אם תהיה רציני, אז הדבר היחיד שתוכל לאחז בו זה בשום דבר. אם ת... עכשיו יש לך בחירה. עכשיו יש לך בחירה, זה הכל. אני מסביר לך איך זה עובד. אם ממש יהיה לך רע, ולא לך לאן לברוח, אומר לך מה לעשות, תשאל את עצמך, האם באמת רע לי, האם באמת זה אוכל אותי, האם זה תשאל את עצמך,
ואם לא יהיה לך איך לברוח, אתה תגיד, זה באמת קורה, ולא תראה, זה באמת קורה. אם אתה עושה את זה מספיק חזק, אתה בסוף תאחז בשום דבר, ובשכל זה יסתדר לך שזה, שזה רק, אני רק נדמה לך את זה אותו דבר, שזה שונה, שיש ואין. אתה לא יכול לאחז בשום דבר בסוף, כי אולי אין, אולי זה, אולי זה, בסוף כל דבר שלו ההפך. בסוף הדבר הכי שאתה יכול לאחז בו זה בכלום. אז בהתחלה שבן אדם עושה את זה, הוא מרגיש פחד, לחץ, הוא כאילו מאבד את האחיזה. כי מגיל קטן כל העולם של האדם מושתת על לאחוז בדברים, להגדיר הגדרות. זה אתה, זה לא אתה, זה שלך, זה לא שלך, זה מותר, זה סוג. כל החיים מושתתים על ה... מה אני טוב, ומה אני טוב, ומה אני לא טוב, מה יש לי, מה אין לי, כל העולם. ופה בעצם בן אדם מאבד את כל, את כל האחיזה. כי אתה לא יכול לאחוז בשום דבר, בכל דבר אתה יכול, הוא לא מכיל את הכל. השולחן לא מכיל את הכל, הכיסא לא מכיל את הכל, הוא לא המקיף הראשון, הוא לא המחויב. כי אם אתה יכול לחשוב עליו, אז הוא לא מחויב. ובסוף, בסוף, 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 אתה, אם אתה מתבונן מספיק כמוך, אז אתה רואה את הכלום שהוא המחויב. האין שום דבר, הוא כאילו מביא אותך לחוות את המחויב, ואז אתה כאילו מרגיש הכי מנותק, בסדר? אבל אם אתה ממשיך הלאה זורם, שזה כבר מה שקורה לך כאילו מעצמו, אז בסוף השום דבר הזה הופך להיות הדבר הכי מוחלט בעיניך. ואז אחר כך אתה מתחיל לראות אותו בכל דבר ודבר. כאילו, את העין הגדרה אתה מתחיל לראות בכל דבר ודבר. כל דבר ודבר שתפעיל את השכל, תראה שהוא בסוף לא באמת שונה מההפך שלו. כן. כל דבר. כי אתה מסביר על שולחן, כיסא, אפשר להגיד גם בפשט, בחיי יום יום. אתה אומר, אני רוצה לנוח עכשיו שבוע, לצאת לחופש. מיד, בו זמנית, עולה לך במוח, לא, אני בכלל רוצה לעשות דברים ולהיות באקשן, אוקיי? כל דבר גם ביום יום. בסוף, ביום יום, בכל דבר ודבר. גם, אני רוצה ללכת עכשיו לחבר שלי, בוא בזמן אתה מבין שאת בכלל לא רוצה ללכת. סתם, כל דבר. ואז אתה מאבד. בא לך לאכול. ומה זה נותן? רגע, ומה זה נותן? ואז זה נותן, לא. ואז זה נותן... שנייה, שנייה. המשוגעים זה אלה שחושבים שיש הבדל וסובלים סתם. הם המשוגעים. כשאין הבדל. הנורמלי זה זה שפעם אחת הבין שאין הבדל, ואז כשהוא אומר יש הבדל, זה מתוך ההבנה שאין הבדל. כי זה גם יש הבדל וגם אין הבדל. כשהוא אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, בתוכו הוא חווה שאין הבדל, ואז כל חוות הנפרדות היא שונה אצלו. כן? אני הסתכלתי על זה פעם בקטעה, אני בראש משפט כזה של אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, שהמשוגע, מה שאתה מחלה משוגע, הוא רואה מתוך אחד, שניים. המשוגע, מה שאני מחלה משוגע? כן, אוקיי. הוא רואה מתוך אחד, שניים, והנורמלי הוא רואה מתוך שניים, אחד. נו, אז הנה, אז רק, אז אני לא אפתח עכשיו סשן רציני שלם, אבל אנחנו נקרא ממש את הפסקה הכי קצרה בעולם, בהתחלת... אתה רצית להגיד משהו לפני שנקרא פסקה? כן, רציתי לשאול... אתה, אתה רוצה לשאול? אתה יש לך זכות... אז דבר, אם תרצה, תעצור אותנו זה. כן. ככה, אני רציתי לשאול לגבי אותנו תופכים שאתה יצאת קודם. אוקיי. אתה בעצם דיברת על אחדות תפחים, שהיא בעצם אחדות בין הישו ובין האין. נכון. בין הישו ובין האין שולחן. בין כל שני הפכים, אתה לקחתי את ההפכים וחידדתי אותם מישו. אנחנו נדבר על זה בשפת המתמטיקה, בין האחד ובין האפס. שאלה היא, האם יש הפכים נוספים? זאת אומרת, אחד ומינוס. בין האפס וכל השאר. בין האפס וכל השאר. כן. אחד. לאו דווקא אחד, יש... השאלה שלי, אני רוצה... סתם שתדע, כן. אני רק ארחיב סתם בשביל ההשערה, יש בספר יצירה, יש משפט שאומר, ולפני אחד מה אתה סופר? אוקיי? יש ביטוי כזה. והרעיון הוא שהאחד האמיתי הוא האפס, כי שום דבר לא דומה לו בשום דבר. האחד, נגיד תפוז אחד, הוא שונה משני תפוזים, אבל הוא לא שונה מהם בצורה אינסופית. כי... הוא תפוז, הוא שונה בכמות, אבל הוא לא שונה במהות. ולכן אלוהים, כשאומרים שהוא אחד בתכלית, או אחד באינסופיות, פירושה שהוא איננו. כי אם אתה אומר שהוא אחד שישנו, אז הוא דומה למשהו במשהו, אז הוא ישנו כמו כל שאר הדברים שישנם. אם אתה אומר שהוא נמצא בתוך מקום בזמן, אז הוא לא אחד. הוא לא אחד אינסופי. כאילו, כי הוא במשהו דומה למשהו. ולכן האחד האמיתי, האחד המוחלט הוא האפס. לכן, לפני אחד מה אתה סופר,
שם הכוונה, האחד היחיד והמיוחד הוא זה ששום דבר לא דומה לו בשום דבר, שהוא ללא כל צורה, הוא ללא כל השוואה. אז סתם, כאילו, האחד אמיתי בכלל אפס. אוקיי, אבל בוא תמשיך את זה. כן, השאלה שלי היא שאלה יותר... של צורת התפיסה של כזה דברים. אתה אמרת שיש אחד ואפס, שהם ההפכים בעצם. כן. השאלה היא, א', מה זה מינוס אחד אם ככה? וב', זאת אומרת... יש הרבה הפכים, גם שולחן זה הפוך מכיסא בצורה כלשהי. עכשיו, בדיוק. אבל זה לא שורש של ההפך. לכן, אם אני לוקח את השולחן ואת היפוכו של השולחן, ההיפוך יכול להיות גם היפוך של כל אחת מתכונות השולחן, זה גם ההפך של השולחן. כל מה ששונה מהשולחן, מבחינתי הוא הפוך מהשולחן. כל ישות שהיא לא שולחן, מבחינתי שולחן צהוב הוא לא שולחן, זה גם שוק של אשך. אני אענה לך, אז תסתכל. אז בעצם... בוא נסתכל שנייה על מינוס. אז בעצם שאתה מדבר על אחדות הפכים, אתה מדבר על אחדות היש והאם, אחדות הפכים פירושו... וכל שאר הדברים שבעולם. אחדות הפכים פירושו אחדות כל הדברים שבעולם, והפכים זה ההקצנה של אחדות כל שאר הדברים. תסתכל, אם אנחנו ניקח את האחד ואת המינוס אחד, מה מבטא אחד? כאילו, נגיד ניקח אחד מול מינוס אחד, וניקח אחד מול אפס. המינוס אחד מבטא את ההיעדר של האחד, נכון? לא. לא, אתה עובר אחד, אתה מעלים... אפס מבטא את ההיעדר של האחד. כן, כן. כשיש לך רק... לא, מה זה מינוס אחד? כאילו, תיקח את... כאילו, זה היעדר הפוך. כאילו, זה אותו דבר בהיעדר. מינוס אחד מניח קיומה של ישות עצמאית, שהיא נקראת מינוס אחד. לא, זה דרך לתאר, לא משנה, זה דרך לתאר. אתה לוקח את האחד, ואתה אומר, כאילו, כך אחד... כאילו, תעשה היעדר בעוצמה אחד. בסדר? כאילו, אפס בעוצמה אחד, אפס בעוצמה שתיים. כאילו, זה לא סתם, הוא לא סתם, אין לו כסף, אין לו כסף בעוצמה אחד, אין לו כסף בעוצמה שתיים, אין לו כסף בעוצמה שלוש. זאת אומרת, שאתה יכול... זה בסופו של דבר מינוס זה היעדר, ופלוס זה יש. הפלוס והמינוס יש לך פה שני הפכים. שהפלוס והמינוס אותו דבר. אתה יכול להגיד שהיש זה הפלוס, והמינוס, נגיד. אבל זו באמת, זה בדיוק שורש השאלה שלי, אם אתה מדבר על שורשים. האם המינוס הוא היעדר, או המינוס הוא ישות עצמאית הסותרת את הישות המקורית? אז התשובה היא שאני אפילו לא מנסה להבין את מה שאתה אומר, כי זה לא באמת משנה, נסביר לך למה לא. כשאני אומר שההפכים הם אחד, אני מתכוון לומר אפילו ההפכים הם אחד. מבחינתי, הכל אחד. המקום, הזמן, הצורה, השונה, הלא שונה, המינוס, הפלוס, מה שאתה רוצה תכניס פנימה, ואפילו אם זה הפוך, זה אחד. בשפה פילוסופית, השאלה שלי, האם הגישה שלך היא מוניסטית או דואליסטית? לא זאת ולא זאת, לא יודע. אין לי מושג. תסביר, תסביר את הגישה. הנה, תשובה, הנה. במקרה אני אגיד לך, נכון? היא לא זאת ולא זאת. במקרה זה נכון. למה היא לא זאת ולא זאת? כי גם זאת וגם זאת בו זמנית. אם אתה חושב שיש הבדל בין זה לזה, אז הוא הבנת את הגישה שלי. ראיתי זה פשוט. אני הגישה השלישית, אני הגישה שמחוץ לכל הגישות. אני הגישה שאומרת שתיקח את כל הגישות, ואני מסכים עם כולם בו זמנית. וגם חושב בו זמנית שכולם לא צודקים. ואני אדבר ברצינות. כי אני אומר לך שאם אתה תעמיק מה השורש של הגישה הזאת, ומה השורש של הגישה הזאת, תגלה בכלל גישה שלישית שהיא הגישה שלי. כנה לגבי, אתה עכשיו הצגת שתי דעות מנוגדות, או שתי דעות מקבילות? מנוגדות, הצגת? אתה זרקת שני שמות מנוגדים? זה יכולה מנוגדות. יפה, אז זה אומר שאף אחת מהם לא שלי. אני נמצא בחיבור של המנוגדות. חיבור שלנו בגישה שלישית, שזה... זה הגישה שכוללת את כל הגישות. לא, זה שלישי שהיא תמיד בשני המקומות בו זמנית. יש גישה אחרת שהיא מחוץ לכל הגישות, שהיא תמיד בכל המקומות בו זמנית. שאתה בכל רגע חווה גם את זה וגם את זה, גם את זה וגם את זה, את הכל בו זמנית. ואם אתה תשב, אחר כך אפשר לתת דוגמה, נגיד. תתן דוגמה עכשיו או אחר כך? עכשיו, יאללה, סדר, כן. נגיד לך גם מה ניתן דוגמה, אנחנו ניקח את שתי הגישות שהצגת, אתה תסביר מה אומרת גישה אחת, תסביר מה אומרת גישה אחרת, ואז נעשה שאלת היגיון למה שתי הגישות אומרות את אותו דבר, כדי שיהיה לי זמן שנייה לחשוב, ואז אני אסביר לך למה אומרות את אותו דבר. בסדר? כאילו, אתה תראה שבסוף זה בכלל אותו דבר, ואז אתה לא תתבייש, ואז אתה תתבייש, שבכלל שאלתי אם זה עושה, כי זה אותו דבר בכלל. סתם, אתה לא תתבייש, אתה כאילו תבין, זה היה כמובן. אבל אם תתפס, זה גם בסדר. כן, סתם, כן. מה רצית להגיד אתה? להגיד איזה משהו ש... אתה רגע, אתה בינתיים בשנייה, תנסה להגדיר את הגישה הזאת, ולהגדיר את הגישה הזאת. מה שאני הגעתי אליו, לפחות... ודרך אגב, התתבייש הוא היה במקום, כי בתכלס מתביישים.
שבאדם כאילו קולט כמה טיפש הוא היה קודם, וזה באמת מתבייש, אבל מול עצמו, כאילו. כאילו מה, לא, הבנתי את זה, ועוד חשבתי שאני זה, אבל לא קלטתי זה אחד בכלל. אבל בסדר, כן. זה לא היה סתם, את התבייש לזה יש לו מהות, ודרך אגב זה הגיהנום. זה פרספקטיבה של גיהנום, כי הבושה זה סוג, הסוג של גיהנום, כאילו שהוא כאילו מתבייש מעצמו, כאילו אומר, כאילו איך הייתי, כמו שאתה סיפרת לנו. ויש את זה דרך אגב, בהבחנות, אומרים כאן. כן, מה אתה רוצה להגיד? ממה שאני הבנתי, אחד ההבנות שלי היו שאחד מהן הייתה שבעצם אפילו המחשבה שלי, שאומר 1, 0, 1, כל זה הגדרות בכלל, שורות שונות של משהו שאני אומר.